לכולם, ואנחנו היום בסרטון של ברול סטארס. אז כמו שאתם רואים, אני במשתמש של אח שלי, אני מאור, רק שתדעו. יאללה, נתחיל. יאללה, בוא נראה אותם. בוא נראה אם טובים בכלל, לא יודע אם הם טובים. אוי, כוס לי. התקנתי בטלפון שלי, כאילו, יש לי טלפון חלופי, הוא לא כזה טוב, אז כאילו הוא קורס. היי, איזה רשע! לא! אנחנו היום מתכננים לעלות ל1000 עם ריקו. רגע, נו. יאללה. טוב. משחק קודם לא הלך לי אחלה. במשתמש האמיתי שלי אני 20,000. אתם יכולים גם להציע לי בקשה. קוראים לי מאור בעברית. טוב, יאללה. נראה לי מתחילים לבוא. מקאפ. יאללה, בוא נחפש. שלום. טוב. תמר! יש. היא מלא. למה אני לא זז? אוקיי. לא מאמין! מה יש לי היום? אני די חושב שלא נגיע, אבל נקבל את טוב. ברבע שעה. סתם. יאללה. משהו ביישו. שלום. העולם יפה? מצטער שלא תוכל לראות אותו עוד. מעצבן הוא. לא קצר להיום, זהו, יהיה קריר בערב, משהו ארוך. שמעת אבל? משהו ארוך. יאללה. אני נוב. תודה לאל. אוי, קרוס לי. איך אין לי אינטרנט? מה? מה קרה? בוא ניני. בוא ניני.
התחלנו. יאללה. היה לי באג, עכשיו התחלתי. אבל עכשיו אני טוב, שאין לי באגים. נראה לי עכשיו... אוקיי, יאללה. הופה, מי זה? איך קוראים לך? פלג? אתה מת, פלג. פלג לא. פלג לא? פגל? לא יודע. או, שלום חבר. אני לא חושבת שאני צריך לקרוא לך חבר. עכשיו נהיה מקום ראשון. טרם! זה קשור לאינטרנט. יאללה. אנחנו עוד מעט על 1000. יאללה. או ריקו נגד ריקו ואני 3 קיובס! Five cubes. לא, אתה לא תקרוס. הופה. יאללה, נראה לי אנחנו מנצחים. אני רואה את שניהם. איי. אז אני מקום שלישי, בסדר? אדיר. אוקיי, בוא נראה איזה דמות תיקח. נראה לי דריל. לא, אני אקח את ביט 8. אוקיי, מוכנים? אדיר. יאללה. ארבע, 2, 1. קדימה. איי ביט, כי אתה בוט. איי בוט 8. ואתה ביט 8 ואני בוט. כן, אני בוט. יאללה. רק בוא משתמש שזה, לא יודע למה. כי אולי עדינים, דמות עם 500 גביעים. אוקיי. שתיים על 0, אוי, אבל אני נגד דמות נור סקילית. טוב, בוא לא נהיה נובים. הצילו.
לא, מי עשה לי את זה? מי עשה לי את זה ואיך? הופה, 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 הופה. הופה, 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 הופה. אוקיי, אוקיי. חמאסה. כי זה מה שאתה עשוי ממנו. זה למדת תמות. אוקיי, רגע, אוקיי. ממש בגדים ארוכים. מאור, רגע. אני אביא לך? חמאס מת. אני מזהיר. אנחנו מנצחים את חמאס. כי זה משהו... אל תדאגו, אל תדאגו. כן, באמת לא חשבתי אחרת. מאור, תלבש את זה, יהיה... רגע. אני משאירה לך את זה פה. בסדר? הופה. צחתי. פה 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 פה. אוקיי, אני הרבה. אוקיי, כאן 100. או קיבלתי את פרנקו. ביי, נשתמש של אח שלי. דמות מדהימה. נראה לי מורטיס. טוב, בינתיים ניקח את זה. מה אתם אומרים? אני אומר יצא לי אולטרה אגדי. אוקיי. לג'נדרי. אמרתי לכם אולטרה? הופה! מוכנים? אוקיי. וואו! זה אחלה סקין גרוע. נו, עד שיצא לי. יאללה. כמה גבים? אנחנו אולי נעלה היום ל-600. אוקיי, יאללה. אוקיי, יאללה. היי, שניצל. רוצים לשמוע בדיחה? איש אחד הלך, בום טרח שניצל. כן, אני חייב להתרפות. אימאלה. הופה. הופה. נראה לי זה יהיה משחק אחרון. יאללה. וואו. אימאלה. איי. טוב. להתראות.